שכתב ספר משלו, מכירים את השם שולחן ערוך? כן. אוקיי? כל היהודי היום מתפלל באמצעות שולחן ערוך. הגאון שהיה בעת ישראל קראו לו רבי יוסף קארו בצפת. עכשיו, יכולה הייתה להיות פה מחלוקת מאוד גדולה בין יהודים אשכנזים, יהודים ספרדים. מה הגדולה של הרמה? שהרמה השכיל להשקיל את המבט שלו ולהגיד, אני מקבל את שולחן ערוך של רבי יוסף קארו ואת הצורה שאני מסתכל על ההלכות, אני מוכן שיוסיפו מסביב. זה נקרא המפה, אוקיי? איך נראה שולחן ערוך? הדברים שכתב רבי יוסף קארו מופיעים במרכז הדף, ומסביב, בעיתורים, מופיעה המפה של הרמה, שבעצם הוא התאים את ההלכות ליהודי אשכנז. עכשיו אני אתן לכם כמה דוגמאות קטנות שתבינו. למשל, יש עניין של ללון בסוכה, נכון? עכשיו, בארץ ישראל, בדרך כלל חם, ואין בעיה ללון בסוכה, אבל אתם רואים פה את הטמפרטורה בסוכות בחודש ספטמבר, או לפעמים זה יוצא כאילו באוקטובר, זה יכול להיות מאוד קר. לכן מה אמר הרמ"א? במקום ללון בסוכה, בחור שיום שנזכה בפרקן, ניתן לבנות סוכה בבית במרפסת. ואתם יכולתם לראות, אפשר לראות את זה הרבה פעמים באירופה, כשמתנים איך לזהות בית של יהודי, שהיו מין מרפסות כאלה שבלטו החוצה, ואפשר היה לבנות איזשהו משהו שמתקשר בבית, חלק חיצוני עם משחק וחלק בפנים, כדי שלא יהיה מאוד קר. אני אתן עוד דוגמה, העניין של... זאת כאילו הסוכה? כן, הסוכה, או העניין של להדליק נר. היה מקובל להדליק נר בשמן, אוקיי? בארץ ישראל מדליקים נר בשמן, בדרך כלל מקובל שמן זית, כי יש הרבה זיתים בארץ ישראל, ואין בעיה, ושמן זית הוא לא מאוד מאוד יקר. באירופה להדליק בשמן זית היה מאוד מאוד יקר, וחלק גדול מהקהילות היהודיות הן עניות. מה אומר רבי משה ישראלי שרמה? הוא אומר, ניתן להדליק נרות גם משעבה, אוקיי? ששעבה הייתה הרבה יותר זולה. דוגמה האחרונה שאני אתן, שמראה את הליברליות שלו ואת איך שהוא מקל, אני יוצר עוד שנייה. הרמ"א צריך לקיים טקס של חתונה, ויש מריבה בין החתן לבין הכלה, משפחת החתן, משפחת הכלה, על הסיפור של הנדוניה. אתם יודעים, מכירים את העניין של הנדוניה? מנהון לאון החתונה הייתה ביום שישי, ומה קרה? החופה הייתה צריכה להתחיל וכבר נכנסת שבת. רצו לבטל את החתונה. פסק הרמ"א שיש לקיים את החופה למרות שנכנסה השבת, כי אין לצער את הכלה. מה זה אומר? אין את זה כבר. בין גברים לנשים, הכל פתוח. זאת אומרת, יש פה רוח אחרת. האוכלוסייה שהתפללה פה והגיעה לכאן הייתה אוכלוסייה אחרת. אוכלוסייה מתקדמת יותר. אוכלוסייה שגם השתלבה בחברה החומנית. אני רוצה להזכיר, אני רוצה להזכיר אדם אחד שאת השם שלו אתם מכירים בארץ, יש תחנת רכבת על שמו, בית יהושע, יש רחובות על שמו, יהושע טהון. יהושע טהון היה סופר, היה עיתונאי, היה איש פוליטי, הוא היה בקשרים עם הרצל והם יחד ייסדו את ההסתדרות הציונית. זאת אומרת, אתם יכולים לראות כמה קשרים היו לאדם הזה, ואיך הוא משקף יהדות שהיא לגמרי שונה אחרת. והוא אומר, אם אנחנו רוצים לעלות להתוויה אדם ציוני, הוא נפטר ב-1935, בערך לפני שיכול היה לעלות לארץ, אבל הוא אמר, אם אנחנו רוצים לעלות לארץ, אנחנו חייבים גם להיות בעלי תרבות ולהתגמה ולהיות גם אחרים. זה היה גם אגב הרעיון של הרצל, שהיהודי לא יהיה אותו יהודי חלש, אלא יהיה יהודי אחר שיכול לעלות לארץ. הוא ממשיך את אותו דפוס. הוא עומד פה ומספרים שנסע דרשות בפולנית, למה הם פשוט ישבו. הנה לא ינום ולא ישן,
נפשך, השם ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. מעתה ועד עולם. שיר למעלה, ישא אל...